זה ממש ממש כיף, במיוחד שזו תחרות ראשונה שלי אחרי שחזרתי מחופשת לידה. אז כשזה היה פה בארץ זה היה ממש כיף, המשפחה יכלה לבוא לראות, ובכלל האווירה פה היא ממש טובה, וכיף להתחרות בארץ. היה בסדר, אני עוד לא בשיא הכושר שלי כמובן, כי זה רק תחרות ראשונה, אבל הייתי מאוד מרוצה מאיך שהתחרתי, וקצת החזיר לי ביטחון, ונתן לי תחושה טובה. שימשיכו לעשות סמבו בכיף, ולהעביר את זה לדור הבא.